אחד מהדברים שחזקו אותי להכין את השיעור הזה, זו שיחה של, שיחת טלפון של איש שאני מאוד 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 אוהב. הוא גדול ממני ב-12 שנה, הוא בן 54. והוא לפני שנים איבד את אבא שלו, שהוא היה בן 46, עברו 6 שנים. ומאז תחילת המלחמה הזו, שבעזרת השם עם ישראל ינצח, למרות שכבר בשביעי לעשירי זה כבר היה הפסד גדול, אבל אני מקווה שעוד ידנו תהיה על העליונה בעזרת השם. מאז המלחמה, לצערי, הוא נאלץ לסגור עסק שהוא רק פתח אותו בהלוואות. זאת אומרת, העסק הזה עובד שנה וחצי, וכל חודש הוא נלחם להחזיר את ההלוואות שלו ואת ההתחייבויות שלו, ומשלם, והמדינה הזאת תומכת בלפרק אנשים עד שיתאבדו או יאבדו את עצמם לגמרי. הם לא עוזרים פה לחלשים, רק לעצמם הם דואגים לפח את כיסם. זה ידוע פה, כל חבר כנסת, כמעט כולם, כמעט רובם, כמעט כולם, ממזרים לא קטנים. בגלל זה הם יושבים שם במקום הזה. ואותו בן אדם מתוק בתחילת המלחמה, פינו אותו מהמקום שהוא גר בו וסגרו לו את העסק, כי יש שם נפילה של טילים. הבן אדם הזה פשוט הבין שהוא הולך לסחרחורת מטורפת של בנקים, שהיום גומרים אותך, לא נותנים לך לגעת בכסף שהוא שלך. אתה צריך לתת דין וחשבון מה אתה עושה עם הכסף שלך, שעבדת עליו כל החיים שלך. טירוף, שזה לא הנושא שלנו. והוא לקראת הראשון ל-12, למניין הגויים, בלחץ לשלם לאנשים ועשרות אלפים. ואין לו מאיפה, הוא צריך להביא את זה מהעסק. שהוא רק עכשיו בנה אותו, בטיטולים שלו. ופעם ראשונה בחיים שלו, בן אדם בן 54, מצלצל לחברים שלו ואומר להם, אחי, אני חייב סכום של 200,000 שקל. אני, אין לי הכנסה, אין לי כרגע מאיפה להביא עזרה, אני עוד יומיים לחץ מהבנקים יתחיל, אני חייב להפקיד, חסר לי סכום כזה וכזה וכזה, אני חייב שתעזור לי. לא רק חבר אחד, לא שתיים. איך הוא אמר לי? זה לא אנשים שאין להם. זה לא אנשים שביקשתי מהם הרבה. זה אנשים שבעלי עסקים יש להם, חברים שלי. אנשים שאכלנו ביחד, טסנו ביחד, פירקנו בקזינואים מאות אלפים ביחד. אומר, 4-5 אנשים פניתי אליהם בכמה שעות. אומר לי, הרב, התייאשתי. אמרתי, אם הם לא, אם להם אין, אם הם לא יכולים, אם הם לא רוצים, למי אני אפנה? ואז הגיע הראשון ל-12. במשך ימים, הבן אדם בדיכאון, מחשבות של להתאבד. אמר, אני חלק פשיטת רגל. אבל אז קפץ לו מה שקפץ לו במוח. הוא נסע לבית העלמין. כך הוא מספר לי, הלכתי לקבר של אבא שלי. הוא אומר, השתתחתי לקבר של אבא שלי והתחלתי לבכות. וכך הוא אומר לי, במילים האלה כתבתי לעצמי. הוא אומר לי, הרב, לא באתי לבכות לאבא שלי כי אין מי שיעזור לי. לא על זה באתי לבכות. באתי לבכות בקבר של אבא שלי. כי עכשיו הבנתי שהיה אחד שיכל תמיד והיה שם לעזור לי. וזה היה הוא ולא הערכתי. היה אחד שהיה תמיד שם בשבילי להרים אותי שנפלתי. היה שם תמיד אחד שדאג לי שלא היה מי שידאג לי. היה שם תמיד את אותו אחד. כל החיים שלי. ואת זה לא הערכתי. אני לא בוכה שלא עזרו לי. אני בוכה שלא הערכתי את מי שעזר לי. זה היה אבא שלי. בחיים, החיים לימדו אותי שמנובלים, בעלי אינטרסים, צבועים, כמו הצבוע, לא צריך להיות חבר שלהם. לא צריך לשבת איתם ולהמשיך להיות בקשר איתם. צריך לנפנף אותם כמו שמנפנפים עם נפנף על המנגל. צריך להעיף אותם ממך. כי אלה אנשים שאתה חושב שהם איתך, והם אף פעם לא יהיו שם בשבילך. זה אנשים שברגעים קשים, יודעים שקשה לך. והם יברחו כמו עכברושים, כמו חמאסניקים שעשו את השביעי לאוקטובר, ומאז רצים כמו חולדות ועכברים ממנהרה, מחור לחור, עם מחשימם. תאמין לי, גם חברים כאלה זה אחלה מחבלים. שאיך שתצטרך אותם, הם יברחו מחור לחור, ממנהרה למנהרה. הם ייעלמו לך מתחת לאדמה.
יש זוג בעולם הזה, יש בודדים בעולם הזה, שלא רק שלא יברחו ממך, ישראל, הם יתגלו בפניך, הם יעמדו בחזית למות למענך. זה אותם אלה הורים שהיו שם, נמצאים שם, בתאריך שהם עדיין שם, כי ביום שהם לא יהיו שם, אתה תבכה על הקבר שלהם שהם כבר לא כאן. בני אדם מעריכים טובים, רק שהם מאבדים אותם, ואני מאחל לכל אחד שלא יעריך טוב שיאבד אותו, כי רק ככה אולי בפעם הבאה הוא יעריך את הטוב, שאולי הוא יקבל פעם שנייה שיהיה לו. כי טבע האדם הוא מסריח, שהוא מאבד, הוא מתחיל להעריך את מה שהוא איבד.